שסיפר לי אבא כשהייתי ילדה קטנה. למה נזכרתי בו היום? אני פשוט לא מבינה. האם הסיפור קרה באמת? גם זה עוד לא ברור. לא, אין לי את מי לשאול כעת, נשאר רק הסיפור. לעיירה אחת הגיע קרקס של צוענים, קרקס קטן, קרקס תנוע, קרקס של עניים. היו שם עז וחמור ונמר קטן, דוכן עם הגרלות, בולע אשן, אישה עם זקן וקורע שרשראות. ובכיכר העמידו אוהל, סיפרו שיש בו סוד. אנשים חיכו שעות בתור, כולם רצו לראות. כן, בכיכר העמידו אוהל, סיפרו שיש בו סוד. אנשים חיכו שעות בתור, כולם רצו לראות מה הולך שם. אבל הסוד לא התברר אלא אחרי שנים רבות. באוהל הגדול ישב בריון, בריון מפחיד מאוד. ומי שנכנס לאוהל חטף סתירה אדירה בפנים, והוא ברח מהר ולא סיפר דבר לאחרים. לא יאמינו לי, לא יזינו לי, חשב מי שחטף. הם לא הזהירו אותי, אז למה לי להזהיר אותם עכשיו? לא, לא יאמינו לי, לא יזינו לי, חשב מי שחטף. הם לא הזהירו אותי, אז למה לי להזהיר אותם עכשיו? למה לי? כן, הקרקס ממשיך לנסוע, והאוהל עוד מסקרן, והבריון ממשיך לפגוע, אבל איש לא מתלונן. יש הצגות בחושך ובאור, והלב נשבר בפנים, לראות בינם חכים בתור את כל הילדים. ואי אפשר לצעוק להם רגע, אי אפשר לעצור אותם. לא יאמינו לך, לא יאזינו לך, הם שומעים רק את עצמם. כן, אי אפשר לצעוק להם זהירות, אי אפשר לעצור באדם. אף אחד לא לומד מאף אחד, אנשים מלמדים את עצמם כך זה. והקרקס ממשיך לנסוע, והאוהל עוד מסקרן, והבריון ממשיך לפגוע, אבל איש לא מתלונן. כן, הקרקס ממשיך לנסוע, והאוהל עוד מסקרן, והבריון ממשיך לפגוע, אבל איש לא מתלונן. זה סיפור שסיפר לי אבא כשהייתי ילדה קטנה. למה נזכרתי בו היום? אני פשוט לא מבינה. האם הסיפור קרה באמת? גם זה עוד לא ברור. אין לי את מי לשאול כעת, נשאר רק הסיפור, זה מה שיש.